שמי אור ברבי, בת 22 מהוד השרון, לומדת במסלול האקדמיה מיכאל למינהל, תואר ראשון לתקשורת וניהול, במסלולים תקשורת שכנועית ועיתונות משודרת. בעיניי התואר הזה מעניק את השילוב המנצח. פרויקט הלידרס בשבילי מהווה את הפלטפורמה היחידה שמאפשרת לי בזמן הלימודים והתואר לחוות ולהיחשף אל העולם האמיתי ולהבין שאני אוהבת את מה שאני עושה והחלטתי נכון. בזמן ההתמחות שלי במחלקת השיווק של חברת UMI, אני נחשפת כל יום להבין כיצד מודלים ומושגים שקיבלתי ולמדתי בעולם האקדמי באים לידי ביטוי ומיושמים בעולם הפרקטי בארגון המקצועי. הגעתי לתקופה שעלו במקביל 3 קמפיינים לאוויר, יצא לי לראות ולחוות איך מערכות היחסים מאחורי הקלעים נבנות ליצירת הקמפיין, ואז לנסוע בסוף היום בפקקים של איילון ולראות את הפרסומת מוצגת שם ולדעת מה נעשה כדי ליצור את המודעה הזאת. זה עולם מורכב, דינמי, מאתגר, ואני מחכה לקחת את מה שאני מקבלת בלימודים וליישם את אותם כלים בעולם האמיתי כשאני מתפקדת בעמדת המפתח. המסלול האקדמיה מיכאל למינהל העניק לי את מורי הדרך הטובים ביותר. הדרך שאני לומדת זאת ההצלחה שלי.